איזה נוח זה. אבל בסדר, אין מה לעשות, זה חלק מה... רבי נחמן קורא לזה איסורים של מצווה, תשמח שיש את זה, תשמח, תשמח. לא צריך איזה, שתבח שמולד. קריאת טבעון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח, קדוש ברוך הוא, יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ומכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, הכנתי לכם היום שיעור בנושא שלא דרשתי אותו עדיין, בנושא שזה שיעור שאני מכין אותו, או-הו, הרבה זמן, הוספתי ממנו דברים, הורדתי ממנו, ספתי, כל מיני דברים, הבאתי גם דברים, גם מההלכה, גם מהגמרה שלנו, מהאגדתות שיש, דברים שאני חושב שהם ברומו של עולם, שהם הכי מתאים לזמן הזה שאנחנו נמצאים בו. אני אגיד לכם משהו, עבר על העם שלנו ימים לא קלים בכלל, ימים לא פשוטים, ימים של, בכלל על כל העולם כולו, עבר דברים איומים, איומים ונוראים. זה התחיל מלפני 3 שבועות בפיגוע בעיר הקודש ירושלים. 7 אנשים נהרגו לנו, חלקם בתוך בית השם, חלקם בדרך לבית השם, חלקם שהם יוצאים מבית השם, מבית הכנסת. אני חושב שזה דברים שמזעזעים ש... צריכים להעיר את העם ומהר, להעיר בדברים שאני אומר לכם, אני אקריא לכם עוד מעט את הגמרא הקדושה, מה היא כותבת על הדבר הזה שנקרא אחרית הימים, ולמה יש לנו כאלה אסונות מאוד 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 קשים שפוקדים אותנו. לאחר מכן אני מאמין שהרגשתם את זה גם אני הרגשתי את זה, ב3:10 לפנות בוקר, קדוש ברוך הוא החליט לקיים את דבריו של דוד המלך, המביט לארץ ותרעד, וממש השם יתברך הסתכל על העולם והסתכל על מדינת טורקיה וסוריה ולקח להם 33,000 איש. יותר מ-33,000 איש. הגיעו ל-45,000. 45,000 איש. זה דברים שלא נתפסים בכלל. השאלה אם אנחנו התעוררנו מזה? קדוש ברוך הוא לפני 2 שבועות עשה איתנו, השם ירחם, אני כבר לא יודע כבר מה לעשות, 2 אחים קטנים, פיגוע דריסה גם ביום שישי. אחים קטנים, רבותיי, 2 אחים, איום ונורא, מזעזע, מבהיל, מפחיד. זה ילדים שההורים שלהם לא יזכו לחתן אותם. זה הורים... שלא יזכו לעשות עלים של מי בכלל דיבר על חתונה, על בר מצווה. 2 אחים ואבא ששוכב בין שמיים וארץ במצב קשה בבית חולים. ועוד בנוסף לזה חתן שהתחתן לפני 2-3 חודשים, בן 20, השאיר אלמנה צעירה, הורים שכולים, משפחה גדולה עם חלל ריק. אחרי זה פיגוע דריסה של חייל, ואני רוצה להגיד לכם משהו, לצערי. אנחנו לא מתעוררים. אנחנו לא מתעוררים. לא מתעוררים משום דבר שקורה. אתם יודעים איזה צער גדול זה? אתם יודעים, אני לא יודע איך לתאר לכם את מה שאנחנו נמצאים בו, באיזה כאוס. ואומרת הגמרא, באבון נבלות פה, צרות רבות באות, וגזרות קשות מתחדשות, ובחורי שונאי ישראל מתים. יתומים ואלמנות צועקים ואינם נהנים. זה גמרא במסכת שבת, בדף למד ג'. הגמרא אומרת שמה, על כן בחוריו לא ישמח, ואת יתומיו ואת אלמנותיו לא ירחם. הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה זה באבון נבלות הפה, שאנחנו מכפישים אנשים? לא רחוק ממכם. לפני 3 שבועות הייתי בשיעור בחצור הגלילית. עשיתי שם שיעור לרפואת בחור, מתק של בחור, איש חסד מאוד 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 גדול, עידן לזמי, רוצה להגיד לכם, הייתי שם, עשו שיעור, באו מלא אנשים לשיעור, מלא, הבית כנסת בן פורת יוסף היה מלא לגמרי, ועשינו שיעור שם על עניין המחלוקת ועל אהבת חינם וכמה צריך להרבות בזה, ומה קרה לו? לא יודע, לא נכנס לפרטים, אבל הוא נדקר בלב שלו, דקירה בלב. איפה? במקום שלהבת ים, מקום של צדיק יסוד עולם, בקבר חוני המעגל. לרצוח בן אדם, מה זה? איפה הגענו? לא יודע איפה הגענו כבר.
נפטר הבן אדם אחרי שבוע שהוא נלחם על חייו. הוא נפטר. מה, אתם, אנחנו לא יודעים מה אנחנו? איפה אנחנו נמצאים? ואומרת הגמרא, כל פורענות, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. ראית שריפות בקליפורניה? ראית רעידת אדמה בטורקיה? ראית בניינים קורסים בסוריה? ראית שיטפונות בסין? ראית את זה? דע לך, זה לא בשבילהם. זה לא בשביל הגויים. זה בשבילנו. אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל, הגמרא ביבמות אומרת. וכמה צריכים להתעורר מזה? ואומר הקדוש ברוך הוא, צפניה, הנביא אומר, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. תראי אותי, אומר השם יתברך, עם ישראל. תראי אותי, תקחי מוסר. תתעוררי מאיפה שאת נמצאת. אך תראי אותי, תקחי מוסר. אנחנו לא שמים לב מה קורה סביבנו. כמה צריכים להתעורר? להרבות אהבת חינם. להרבות שכנות טובה. להרבות אהבה בין המשפחה. לא ללכלך על אנשים אחרים. לאהוב, כמה שיותר... אין, אנחנו... אני אומר לכם. זה רחוק, רחוק, רחוק. מי שאומר לעצמו, די כבר רבנו, מתי המשיח יבוא? די, אני כבר לא יכול יותר. אתה במצב שהמשיח יכול לבוא? אני במצב שהמשיח יכול לבוא? תשאל את עצמך. היית רוצה שהמשיח יבוא עכשיו יתפוס אותך ככה לא מוכן, שאתה לא בתשובה? היית רוצה? שאתה עדיין מלכלך על חברים שלך בקבוצות וואטסאפ, שאתה עדיין שולח סרטונים לא צנועים, שאתה עדיין... אתה רוצה שהמשיח עכשיו יבוא? אתה בטוח בזה? אם עכשיו הוא מגיע, מי יודע מי יהיה, מי לא? מי יודע? אתה מתפלל שבוא יבוא, שהוא בוא יבוא, שהוא בוא יבוא, אבל תתנהג שהוא צריך לבוא. תתנהג כמו שהוא צריך לבוא. למה אני אומר לכם את זה, רבותיי? למה רציתי לבוא ולהקדים לכם את השיעור הזה, את ההקדמה הזאת שעשיתי עכשיו לשיעור הזה? למה? אני רוצה להגיד לכם שהיום זה כבר מוצהר. היום זה כבר בריש גלי. היום כבר לא מפחדים להגיד את זה. עומד לך איזה ראש ממשלה לשעבר בתקשורת ואומר לך, בשביל שתחזור הדמוקרטיה, צריך שתהיה דיקטטורה. צריך שאנשים יצאו לרחובות. צריך שתהיה פה מלחמה. צריך שתהיה פה הפיכה. הוא לא רומז, הוא אומר, רבותיי, תצאו לרחובות, שיהיה מלחמת אחים. רבותיי, אל ת... תצאו! ועומד לך עוד איזה אחד, עוד איזה ראש. ראש עיר, שאומר לך בשביל שתהיה דמוקרטיה עוד פעם, צריך לבוא דיקטטורה, אבל גם צריך לבוא באמצע שפיכות דמים, ואז יהיה דמוקרטיה. מה שציטטתי עכשיו זה מילה במילה ממה שהוא אמר, בלא נדר. זה ראש. זה ראש שאנשים בחרו בו פעם. זה ראש. זה לא ראש, זה ראש קרוב שהוא אומר את זה. הוא אומר לאנשים לצאת לרחובות, להילחם אחד בשני. הנה אני אומר לכם פה, אנשים מחכים שהימין יצאו, יצאו החוצה, יצאו לרחובות, זה מה שהם רומזים להם כל הזמן. תצאו, אנחנו רוצים מלחמה. אל תצאו למלחמה. אל תצאו למלחמה, תישארו איפה שאתם. אל תלחמו באף אחד. הפוך בדיוק תעשו, תמיד תדרשו שלום. תמיד, תמיד תאהבו את השלום, תמיד תרדפו אחרי השלום, כל הזמן, בלי הפסקה. הם רוצים מלחמה, שילכו לאיזה מלחמה שהם רוצים. הם רוצים מה שהם רוצים שיעשו. יש אנשים, לצערי אני אומר לכם את זה, כן? הגמרא אומרת שבאבון של, באבון של שפיכות דמים, באבון של שפיכות דמים, השם מרחם, אני מפחד להוציא את המילים האלה מהפה, אבל זה התורה שלנו הקדושה. יש אנשים שבשם האמת רוצחים אנשים היום. אומר הפירקה דרבנו הקדוש. לבריאות חיים טובים. אומר הפירקה דרבנו הקדוש. שלושה נענשו כי אמרו את האמת. אבל הם אמרו את האמת, הם לא שיקרו. אומר רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שלושה
נהנשו כי אמרו את האמת. ומי הם? הנחש הקדמוני, המרגלים. ומי אחרון אחרון חביב? דואג האדומי. הם אמרו את האמת. לא, אני חייב להגיד את האמת. לא, אני אין, אני חייב. אם אני לא אומר את האמת, זה, אני איש של אמת. אני אישה של אמת. מה שיש לי בפה אני אומרת, אני מוציאה. לא, אתה רוצח אנשים מולך. ומי נתן לך רשות לרצוח מישהו בשם האמת? מי הרשה לך לעשות את זה? מי נתן לך את האופציה הזאת לבוא ולהגיד למישהו את האמת כי בא לך? אומרת התורה, משה רבנו יורד מהר סיני. קיבל את התורה ביד, קיבל את לוחות הברית. רואה אותם עובדים את העגל, את עם ישראל הקדוש. רואה אותם עובדים בתופים, במחולות, עושים סיבובים סביב העגל. מה אומר להם? מה אומר להם רבנו? הוא לא אומר להם כלום. תגיד להם את האמת. אתם לא מתביישים, אם אני הייתי שם, אתם לא מתביישים, לפני חודש וקצת קיבלתם את התורה, איך אתם עושים עגל? מה משה רבנו אומר? כלום. תגיד להם את האמת. אומר רבי נחמן הקדוש, ותדע לך שאם היה מוכיחם על מעשה העגל שירד מהר סיני, לעולם לא היו חוזרים בתשובה. שאתה מוכיח בן אדם באותו רגע של העבירה שלו, תדע לך שהוא בריתך של העבירה, אז הוא עבוד, זהו, אתה הרחקת אותו לגמרי. אומר רבי נחמן, האמת לפעמים גם מרחיקה את האנשים. האמת לפעמים מרחיקה את הבן אדם, לא צריך בכל דבר להגיד את האמת. אתם יודעים, יש חז"ל מאוד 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 מפורסם, זה גם הלכה בשולחן ערוך. עכשיו בן אדם מגיע לחתונה. רבנו המלאכתי לשמח חתן וכלה. איך אתה משמח אותם? איך אתה משמח עכשיו את החתן ואת הכלה? תן הצ'ק טוב, נכון. גם צ'ק טוב, יש איזה גם איזה נידון בהלכה. צ'ק טוב גם משמח את החתן ואת הכלה. אבל לפי ההלכה, איך אתה משמח? בסינה, בניקודים. אתה מגיע לחתן ואתה אומר לו, אח שלי, כלה, נאה וחסודה. אומר הלל הזקן, בגמרא, תגיד לה שהנה, כלה, נאה וחסודה. אומר שמאי, תגיד כמו שהיא. אם היא מכוערת בעיניך, תגיד שהיא מכוערת. הלכה כמו מי? כמו הלל או שמאי? הלכה כמו הלל. למה? לא לבאס את הבן אדם עכשיו. אבל זו האמת שלי. מה, חזל התירו לשקר? איך חזל התירו לשקר? איך הם התירו לשקר? איך יכול להיות כזה דבר? זה ההלכה. אתה צריך להגיע לחתונה עכשיו, אתה אומר לו, אשריך אחי, כלה, נאה וחסודה. ככה אתה משמח אותו. למה אתה צריך להגיד לו את זה? כי הוא לא יכול להחזיר את זה עכשיו. הוא לא יכול, מה תבאס אותו עכשיו? הוא לא יכול להחזיר את זה. הוא לא יכול להחזיר את הכלה עכשיו. מה? לרצוח אותו? לא. מה חז"ל אמרו? תשנה. תגיד, זו ההלכה. תגיד שהיא כלה, נאה וחסודה. לשמח אותו. וכתבין, כולם יודעים את זה, רבנו, שכל אחד שמגיע לחתונה בחוג החרדי, לבוא ולשמח מישהו, אתה אומר לו את זה, כלה, נאה וחסודה. אה? נכון? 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 אתם יודעים, לא רחוק, לא רחוק מפה. אולי במרחק של שעה נסיעה מפה. היה רב מאוד מאוד, אחד הקדושים שהיה, הוא לא היה מוכר, אבל מישהו סיפר לי שבשבילו הוא היה הרב הכי קדוש. הרב משה צרפתי. הוא נספה באסון מירון. נספה שם בין האנשים, הלך השם ירחם. הוא סיפר לי שהוא היה הרב שלו. אומר לי, הרב הזה תפס אותי לפני כמה וכמה שנים שאני הייתי במצב הכי גרוע שלי בחיים לפי התורה. רבנו, הייתי מלווה בריבית. ואחרי כמה שיעורים עם הרב, באתי והתוודעתי בפניו ואמרתי לו שאני מלווה בריבית. אתה יודע מה הוא עשה? הוא חיבק אותי. הוא לא הוכיח אותי, הוא לא ירה עליי, הוא לא אמר לי את האמת. הוא לא הכניס בי סכין, למרות שזה אבון חמור, ואני יודע את זה.
ולאט לאט בשיעורים כל הזמן הוא היה מחזק אותי. אתה יודע, הפסקתי להלוות בריבית בגללו. אם הוא היה תוקע בסכינים, מי יודע אם הייתי בכלל עוד שנייה אצלו. בשיעור חייב להוקיע את זה. בשיעור חייב להגיד את מה? את מה שכתוב. אבל שאתה אחד על אחד עם בן אדם, אל תהרוג אותו. אל תרצח אותו, אתה רוצה לעזור לו. בשיעור תגיד כמה זה חמור, מה הזוהר אומר, מה ההלכה אומרת, אתה יכול להגיד. אבל עכשיו שאתה מולו אחד על אחד, אל תרצח אותו. תעזור לו, אתה יודע שהוא שבוי עכשיו. להיות מלווה בריבית ולשקוע בזה, זה ניסיון לא פשוט. לעזוב את הריביות, זה ניסיון לא פשוט. זה קשה, בן אדם טבוע בתוך הכסף הרבה, בתוך הכבוד. נראה איזה מישהו עכשיו שמשתחרר מ-200,000 שקל. לא שאני דם, לא, אני בשיעורים, אני מדבר נטו מה שהתורה אומרת, שזה אסור, שלא קם בתחיית המתים, זה בוודאי. אבל שהוא אחד על אחד איתי, בחיים אני לא אעשה את זה. הפוך, אני אחבק אותו. הפוך. לא לרצוח. אפילו עומד בעל עבירה מולך גדול. אל תרצח אותו. לפני איזה 3 שבועות, דיבר איתי אחד הבחורים שאנחנו עושים מהם שיעורים בבטח תקווה. אמר לי, רבנו, אני חייב לעשות תשובה. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אתה לא מאמין מה עשיתי. בושות של החיים. יש בית כנסת, פעם אני מתפלל שם, פעם אני לא מתפלל שם. נכנסתי לבית כנסת, הייתי ככה, ממש, התחילו תפילת מנחה, אשרי יושב ביתך, מיד עשיתם מהר, אשרי יושב ביתך, ועמדתי. אתה לא תאמין, רבנו, פתאום עומד מישהו על ידי. מדבר, אומר את התפילה בקול רם. עכשיו, אף אחד לא מהיר לו. הרוצה בתשובה, בקול רם, אתה יודע, לא בקול רם של צעקות, אבל בקול רם שזה מפריע. אני מתפלל, מתפלל, תשמע, זה, רבנו, זה הוציא אותי מדעתי. אז באתי אליו בסוף התפילה, אמרתי לו, חילה, כבודו, אני יכול רגע להגיד לכבודו משהו? אז הוא מסתכל עליו ואומר לו, כן. אמר לו, אתה יודע, חילה, כתוב במראה שולחן ערוך שצריך להשמיע לאוזניו את התפילה. לא לאוזניו של כל האנשים. אמר לו, סליחה? אמר לו, כן, צריך להשמיע לאוזניו. לא צריך להשמיע עכשיו לכולם, זה לא לרבנו, זה מפריע. וכתוב שגם כל מי שמגביה את קולו בתפילה, הרי הוא מקטני אמונה. מה, אתה לא מאמין שהשם שומע אותך בלחש? אמר לו, סליחה? אמר לו, כן, מה, אתה לא שומע אותי? פתאום איזה מישהו בא מהצד, אמר לו, תסתכל, יש לו מכשיר שמיעה באוזן, הוא לא שומע טוב. בגלל זה הוא מגביר את הקול כל הזמן. כמה אנחנו צריכים לדון אנשים, אנחנו לא יודעים, כתוב בתורה שלנו הקדושה, בצדק, בצדק תשפוט עמיתך. בצדק. אתה לא יודע מה זה הבן אדם הזה. אתה רואה רב הבית כנסת לא מהיר לו. אתה רואה אנשים בסביבך, אף אחד לא מהיר לו. למה אתה בא ומהיר לו? למה? בצדק תשפוט עמיתך. אם היית רק מסתכל, היית עובר לצד השני, היית רואה את המכשיר שמיעה אולי. ואתה רואה שהוא לא שומע אותך, כל שני אומר לך, סליחה, סליחה. אומר לי, אתה יודע, הרב, איך בכיתי? איך בכיתי שיצאתי מהבית כנסת, ביישתי בן אדם, לא שמתי לב אפילו. בצדק תשפוט עמיתך. הלכה ראשונה שאנחנו לומדים במסכת אבות, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לסקנים וסקנים לנביאים, ונביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו 3 דברים. מה הראשון? הבו מתונים בדין. עכשיו הולך, לפני שאתה מעמיד תלמידים, לפני שאתה עושה סייג לתורה, לפני שאתה בכלל עושה הכל, דע לך, בא דין לפניך, תהיה מתון. הבו מתונים בדין. לפני שאתה חורט גורל של בן אדם, הרמב״ם כותב, לפני שאתה חותך את הדין, לפני, זה הלכה לכל הדיינים. מה זה כל הדיינים? כולנו דיינים. ואומר את התורה, אספר לכם איזה מעשה עכשיו. אני רוצה שתזכרו את המעשה הזה טוב, כי זה מעשה מהגמרא שלנו הקדושה. אוי, כמה אפשר ללמוד מזה. תקשיבו טוב. הגמרא מסכת שבת בדף קוף חף זין אומרת, הדן את חברו לכף זכות, דנין אותו
לקו זכות. הוא מעשה באדם. תזכרו את המילה הזאת, אדם, בסדר? תכף תבינו גם למה אני אומר את זה. באדם אחד שירד מהגליל העליון ונזכר אצל בעל הבית, הלך לעבוד אצל מישהו. הבחור הוא שהוא הלך לעבוד אצלו מהגליל העליון, ירד לדרום. יום אחד, אחרי ערב יום הכיפורים, אחרי שאותו אדם עובד אצלו 3 שנים, לא קיבל משכורת. תקשיבו מה אני אומר לכם. 3 שנים הבן אדם לא קיבל משכורת. בא אל הבעל הבית, אמר לו, מחילה, אני רוצה ללכת לאשתי, תן לי את שכרי. אמר לו, אין לי. אמר לו, טוב, אז תן לי, אין לך מאות, בסדר, תן לי פירות. אמר לו, אין לי. אמר לו, טוב, בסדר, אין לך פירות, אין לך מאות, טוב, אז תיתן לי קרקע, תן לי קרקע, שאני אוכל אחרי זה לעשות איזה משכון, לקחת כסף. אמר לו, אין לי קרקע. בן אדם עשיר, עשיר מאוד. אמר לו, אין לי קרקע. אמר לו, טוב, אז תן לי בהמה. אמר לו, אין לי בהמה, והכל מלא צאן ובקר. אמר לו, טוב, אז תן לי קרים וכסותות, תן לי קצת קריות, צמיחות, שאני אחזור עם אשתי משהו הביתה. אמר לו, מחילה, אין לי. מה זה אין לי? זה הכל איזה. הפשיל את כליו לאחוריו והלך לביתו בפחי נפש. לא אמר כלום, אין, אין, הלך הביתה. לאחר הרגל, אומרת הגמרא, מה זה הרגל? יום הכיפורים. זה יום הכיפורים. נטל בעל הבית שכרו בידו, בעל הבית הלך מהגליל העליון, סליחה, מהדרום, עלה אליו לבית. מהדרום, הגליל העליון. תקשיבו טוב, תקשיבו מה עכשיו הולך לקרות. ובידו, שכרו, הוא מסוי עם ג' חמורים, וכל אחד יש לו מאכלים ומשתה הרבה ומיני מגדים, והלך לביתו, הלך אליו הביתה. דפק לו בדלת. אמר לו, באתי לתת לך את שכרך. אמר לו, או, תודה רבה, תודה רבה, איזה יופי, איזה אשריך, תודה רבה שבאת. אמר לו, תגיד לי רגע, שאמרתי לך, אין לי כסף, למה חשדת אותי? למה דנת אותי? אמר לו, תמה, שמה, בכסף שלך הלכת וסחרת בכל מיני, במסחר. אמרתי, אולי טוב, אין לו כסף, הוא שם את כל הכסף במסחר. אמר לו, טוב. אמר לו, בזמן שעמדתי לך שאין לי בהמה, במה חשדת אותי? אמרתי, שמה היא מוזכרת, הבאת אותם לכולם להשכרה. חשבתי ככה. טוב. אמר לו, ושאמרתי לך, אין לי קרקע, במה חשדת אותי? אתה עומד על הקרקע שלי. אמרתי לעצמי, שמה הקדשת את כל הקרקעות שלך לשמיים. לבית מקדש, אני יודע כבר מה עשית. אמר לו, שדע לך, דע לך, שבדיוק ככה היה. בדיוק מה שאמרת, זה מה שקרה. אמר לו, רבי, רבי, תדע לך, אני עשיתי את זה כי אני דן את כל האדם תמיד לקו זכות. עכשיו תקשיבו טוב. בשביל הורקנוס בני, נדרתי נדר שילך וילמד תורה. ומה אנחנו עושים ביום הכיפורים? מה אנחנו עושים? אתרת מה? אני עשיתי אתרת נדרים ביום כיפור, אז כל הרכוש שלי השתחרר, אז אני אוכל סוף סוף לשלם לך את שכרך. עכשיו תקשיבו טוב, ואשריך אמר לו, ואתה כשם שדנת אותי לקו זכות, המקום, הקדוש ברוך הוא, ידון אותך לקו זכות. תקשיבו טוב, כותב החתם סופר בפירושים שלו על הגמרא, ואתם יודעים מי זה האדם הזה, שירד מהגליל לדרום ושלוש שנים לא קיבל משכורת? זה רבי עקיבא. שלפני שהוא נהיה תלמיד חכם, שהוא עוד היה עם הארץ, מה היה לו? מידות. התורה לא מתלבשת באדם אם אין לו מידות. התורה לא יכולה לבוא ולהתקיים במישהו שאין לו מידות. ולרבי עקיבא היה לו מידות. בגלל זה התורה התקיימה בו. ובזכותו היום יש לנו תורה שבעל פה. אבי אבות התורה שבעל פה זה רבי עקיבא. תראו מה הגמרא כותבת עליו. תראו מה משה רבנו אומר עליו. הגמרא מסכת שבת בדף פ"ח אומרת שמשה רבנו עלה למרום לקבל תורה. פחד מהמלאכים, הסיפור הידוע. את מי הקדוש ברוך הוא מראה לו? את מי הוא מראה לו? את רבי עקיבא. כותר כתרים לאותיות. איזה סוד גדול יש בזה. כותר כתרים לאותיות. אמר לו משה רבנו, לקדוש ברוך הוא, מה אתה נותן לי את התורה? תן לו! תראה איזה חכם הוא. העביר שיעור תורה בדיוק לזה של התלמידים. רבי עקיבא, באותו תקופה של משה
לא, הוא ראה לו את כל הדורות קדימה. משה רבנו ראה את כל הדורות קדימה. כל התלמידי חכמים שיצאו. ואז הוא ראה לו את רבי עקיבא. ככה שהוא עלה להר סיני, יש בזה הרבה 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 עניינים, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל בעצם המעשה של הגמרא, שהגמרא אומרת שמשה רבנו עלה להר סיני וראה את כל הדורות קדימה, ראה את רבי עקיבא, אמר לו, מה אתה נותן לי תורה? תיתן לו! תראה איזה גדול הוא! תראה איזה ענק הוא! מה אתה נותן לו? ואז שאל אותו אחד התלמידים, תגיד לי, מה זה, למה יש כתר על האות תף, אני יודע, למה יש כתר? אמר לו, הלכה למשה מסיני. נחת דעתו של משה רבנו, אמר, הלכה למשה מסיני, נחת דעתי. אומרת הגמרא שמשה רבנו עלה למרום, אומר עליו דוד המלך, עלית למרום, שבית שבי, לקחת מתנות באדם. לקחת מתנות שיהיה לבני אדם איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. שהוא הוריד לנו את התורה, זה התורה הזאת היא מתנה ענקית, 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 ענקית בשבילנו. עכשיו אני רוצה לספר לכם עוד משהו על רבי עקיבא. רבי עקיבא נזכר במשנה במסכת אבות. כתוב שם, רבי עקיבא אומר, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. ויש להם על מה שיסמכו. אתם יודעים, אני אף פעם לא הבנתי את המשנה הזאת, שלמדתי אותה אחרי זה עם המפרשים, אחרי זה נגלה אליי, לא פחות ולא יותר, מי זה? רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב. בואו תקשיבו מה הוא אומר, ואני רוצה שכל ההקדמה של השיעור שעשיתי לכם עד עכשיו, זה רק הקדמה למה שאני הולך לספר לכם עכשיו. תקשיבו טוב. וישלח אדוני את נתן אל דוד, ויבוא אליו ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד עני. לעשיר היה צאן ובקר הרבה מאוד, ולרש אין כלום, כי אם רק כבשה אחת. אשר קנה, ויחייה, ותגדל עמו, ועם בניו יחדיו, מפיתות תאכל, ומכיסות תשתה, ובחיקות תשכב, ותהיה לו כמו לבת. ויבוא הלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצונו ומבקרו, לעשות לאורח הבא לו, ויקח את הכבשה של האיש הרשע הוא, ויעשה לאיש הבא אליו, ואיחר אף דוד, תקשיבו טוב מה קורה עכשיו, תקשיבו מה אומרת התורה, איזה מבהיל, מה שהולך להגיד לכם עכשיו, מה רבי נחמן כותב, תקשיבו טוב, ואיחר אף דוד באיש ההוא מאוד, ויאמר אל נתן, חי אדוני, כי בן מוות האיש העושה זאת, ואת הכבשה ישלם ארבעתיים עקב אשר עשה את הדבר הזה, ועל אשר לא חמל. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. מה נתן הנביא עשה? משל או משל? על מעשה הבת שבע ואוריה. שהוא עשה. עכשיו תקשיבו טוב מה רבנו הקדוש כותב. ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. כי שמעתי, ככה אומר רבי נחמן, בשם הבעל שם טוב, כי קודם כל גזר דין שבא לעולם, חס ושלום מאספים כל העולם, אם מסכימים לדין הזה או לא. ואף את האיש עצמו שנגזר עליו הדין, גם קוראים לו. אבל איך קוראים לו? הוא פה בארץ. איך אפשר לגזור את הדין? אומר, ושואלים אותו על כל היוצא בו, והוא פוסק את הדין. וכמו שמצינו בדוד המלך עליו השלום, בבוא אליו מתן הנביא, ואמר חי השם וכולי, ואת הכבשה וכולי, יצא מפיו הדין, עליו הדין היה, מן האדם ומדעתו, כלומר ששואלים את דעתו, אף על פי שלא מדעתו. לפעמים יבוא אליך איזה מעשה, בעבודה, ישאל אותך, תגיד לי מישהו, מה העוון של אשת איש? בלו עלינו, וגם אתה היית אחד ושלום. אם יש את איש, תגיד לי, ומה עם גויה? תגיד לי, ומה עבוד? מה עונה של גויה? הוא לא יודע שכרגע שולחו דין מן השמיים לשאול מה יהיה בדינו. לא יהיה בדינו של החבר. ואומר, תקשיבו טוב, וכל הדיבורים שהאדם שומע הוא עניין עמוק מאוד וגבוה מזה, כי סכנת נפשות והדברים גבוהים ורמים, וצריך להיזהר בזה מאוד, לבלתי לגמור את הדין, תיזהר שבא אליך דין, לפסוק באיזה מישהו משהו, כי יכול להיות שאתה פוסק את הדין לעצמך.
שדוד המלך אמר, והוא ישלם ארבעתיים, רשי הקדוש כותב, וכך יראה לו, שמה? שלקה בארבע ילדיו, הבן שמת לו, אמנון שאנס את תמר ואבשלום שמת. מי פסק את הדין לדוד המלך? הוא בעצמו. אתם מבינים מה קורה פה? ואומר רבי עקיבא, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. אתה לא יודע בכלל שמה השאלה שבאה אליך עכשיו? סתם. איזה שאלה, איזה חברה שואל אותך איזה שאלה מוזרה פתאום. תגידי, מה את אומרת על פלונית? וזה לא פלונית, זה עלייך בכלל. ואומר רבנו הקדוש, תדע לך, זה דברים גבוהים מאוד, לוקחים לאדם את הדעת שעושים את זה, אתה בכלל לא יודע שאתה פוסק את הדין לעצמך. אומר המצודות דוד, כי רצה שדוד בעצמו יפסוק את הדין, על עצמו, לכן אמר לו, קובה לפניו את העול הזה, את העוול הזה שנעשה. אני אגיד לדוד המלך את מה? את מה שהוא עשה. ואז יפסוק את הדין לעצמו. כי הוא מלך! לא, זה בדיוק העניין, הוא לא ידע. במשל שהוא הביא לו, הוא פסק. הוא פסק לעצמו את הדין. זה כל המחשבה פה. בצדק תשפוט עמיתך, וכל מי שדן את חברו לכף זכות, דנים אותו מאיפה? מן השמיים לכף זכות. עכשיו אני רוצה להביא לכם עוד גמרא. עכשיו אחרי שסיימנו עם הדין, בואו נעבור לעניין של הכף זכות. הגמרא אומרת, במסכת סנהדרין בדף קובזיין, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. שזה בעוד גמרא, במסכת סוטה בדף ממזיין. זה גם הופיע שמה, אותה גמרא. לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. ולא כמו אלישע הנביא שדחפו לגחזי בשתי ידיו, זה העוזר שלו, ולא כמו רבי יהושע בן פרחיה שדחף לתלמידו בשתי ידיו. תכף תבינו על מי אני מדבר. סליחה. התורה מספרת לנו, ותקשיבו טוב לסיפור הזה, המעשה שמה שמובא, זה על נאמן, שר צבא ארם, שהוא הצטרע כולו בצרת. הייתה שבויה ישראלית אצלהם בארם, אמרה לו, תקשיב, יש נביא בישראל, יש תורה בישראל. לך, הוא יגיד לך איך להעביר את זה. הוא יגיד לך איך להעביר את זה, תלך. אני מבטיחה לך, הוא יגיד לך בדיוק איך להעביר את זה. מה, איך הוא יעשה לי עם הקסמים שלו? אמרה, תקשיב, יש תורה בישראל, תלך. אומרת התורה, נאמן שר צבא יוצא מארם, מגיע לישראל, מגיע לאיפה שיושב מי? הנביא שבדור, אלישע הנביא. מגיע עם כל הצבא שלו, עם החיילים, מי יוצא אליו? גחזי. גחזי זה העוזר של אלישע הנביא, השמה שלו בקודש. אמר לו כן, אמר אני שמעתי שיש פה מישהו שיכול לעזור לי. אני רוצה שהוא יעזור לי, מי זה? זה הרב שלך, אני רוצה שהוא יעזור לי. תגיד לו שיצא. במה אתה צריך עזרה? אני כולי חולה בצרעת. אתה לא רואה את זה כי אני עם כיסויים עליי, אבל אני כולי חולה בצרעת היום, אני רוצה שהוא יגיד לי איך אני פותר את זה. אמר לו, אין בעיה. שנייה אני קורא לו. נכנס גחזי לאלישע, היה באמצע סוגיה. אמר, הרב, שר צבא הרם פה, הוא צריך עזרה. אמר לו, תקשיב, תגיד לו, שילך לנער הירדן, ידבול שם שבע פעמים, וזה יעבור לו. אמר לו, זה מה שאני אגיד לו, כן. אלישע אפילו לא יצא אליו החוצה. הוא רק שלח את גחזי, אמר לו, תקשיב. הרב שלי אמר, שתיקח את כל הצבא שלך ביחד איתך, ותלך לנער הירדן, ותדבול שם, ואל תדאג. הכל בסדר, זה יעבור לך. אמר לו, זה יעבור לי? אמר לו, כן, אל תדאג, זה יעבור. אמר לו, אבל אני חשבתי שהוא יצא החוצה, ויעשה לי עם הקסמים שלו, בלעתם, וזה יעבור לי. אמר לו, שמעת מה הרב אמר? אם הרב אמר, אל תדאג, הכל בסדר, תלך. אומרת התורה שלא הייתה לו ברירה לנאמן, הוא נסע לשם. נסע רחב על הסוסים שלו, הגיע, מתפשט כולו, כל החיילים עומדים מסביב, חוץ מגבותכם, נכנס לתוך המים.
אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, לא עובר לו הצרת. בשביעי נכנס, יוצא אור של תינוק. אומרת התורה, הוא כל כך התלהב שהוא רצה להתגייר. הוא לא האמין שזה יכול לקרות. הוא לא האמין. הוא חזר אליו לגחזי ולאלישע הנביא, חזר אליו. אמר לו, כמה כסף מגיע לך? אני רוצה לשלם לך. בכיכרות של זהב ושל כסף ובחליפות, תגיד לי מה מגיע לך. הוא אומר, לא מגיע לי כלום. מה אתה חושב? התורה זה בחינם, מה יש לך? מה זה, זה אנחנו אנשים של כסף? אמר לו אלישע לגחזי, תיזהר לקחת ממנו אגורה, אני אומר לך, זה קידוש השם. אמר לו, אין בעיה. אמר, נאמן, אתם לא רוצים? טוב, טוב, התחיל ללכת. נוסע, סליחה, בא עם הסוסים, הוא בא, התחיל לרחוב, מי הולך אחריו? גחזי. אמר לו, אתה יודע מה? מה, הוא התחרט הרב? אמר לו, לא, אבל אתה יודע, יש לנו כמה ילדים, אין להם כלום, אולי משהו בשביל הילדים, זה, הביא לו כמה חליפות, שלושה חליפות לילדים וזה. אומרת התורה שגחזי חוזר לאלישע הנביא, תקשיבו טוב, והוא היה עוסק בפרק שמונה שרצים, אומרת הגמרא, ורואה אותו אלישע את גחזי, אמר לו, אמרתי לך, הוא לקחת ממנו כלום. אמר לו, אבל הרב, אמר לו, אין הרב, אין אבל, אין אבל. קילה לו טוב ואת כל זרו, שכל צרת נאמן תעבור אליו. איזה עונש. אומרת התורה, שגחזי הלך וערק לדמשק, הלך וישב שם. הלך אליו אלישע הנביא, להחזיר אותו בתשובה, אומרת הגמרא. טוב, תחזור. פה אני עוצר. הולך לשני שאמרנו. רבי יהושע בן מי? בן פרחיה. היה לו תלמידים. בזמן המלך ינאי היה גזרות קשות על התלמידי חכמים. תקשיבו טוב מה אומרת התורה, תקשיבו טוב. גזרות קשות. לאן הוא הלך? אומרת התורה לאלכסנדריה שבמצרים, לא פחות ולא יותר. ירד עם כל התלמידים. הוא פחד. רבי יוסי בן שטח היה גדול הדור, באותו זמן הוא פחד. שלא יבואו, יתנכלו לו, שלא יבואו, יארגו אותו, את התלמידים. ירד למטה. לאן? למצרים. ואיך שהם נכנסים לאיזה אכסניה? עם כל התלמידים, בא אחד התלמידים, אמר לרבי יהושע, הרב שלו, אמר לו, בוא, רבנו, תראה איזה אכסניה יפה. איזה יופי. אמר לו, אכסניה יפה, אה? למי הוא התכוון שהוא אמר אכסניה יפה? רבי יהושע בן פרחיה אמר אכסניה יפה, והתלמיד אמר, כן, אכסניה יפה. רבי יהושע בן פרחיה התכוון למלון, והתלמיד הזה התכוון למי? לעובדת שבקבלה. אמר לו, אה, אתה מסתכל בפריצות, אתה לא מתבייש? אומרת התורה, הוציא שופר, טו טו טו, נידע אותו במקום. נידע את התלמיד שלו במקום. ויום על יום, התלמיד היה בא, מחילה רבנו, סליחה שעשיתי ככה. אמר לו, לך, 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 לא רוצה לשמוע, לך, לך, לך. אמר לו, אבל הרב, סליחה הרב, מחילה, יום על יום. אומרת הגמרא, ויום אחד היה בליבו לסלוח לו, והייתה זמן קריאת שמה, באותו זמן. היה זמן של קריאת שמה, תקשיבו טוב. היה זמן של קריאת שמה, והתלמיד נכנס, ורבי יהושע בן פרחיה שם את היד על העיניים, ועשה שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ועשה ככה עם היד. מה הוא חשב שהוא אמר לו? עוד פעם לך. והלך ופתח כת חדשה שקוראים לה הנצרות. אומרים המפרשים, מי זה? זה ישו הנוצרי. ולא הודו להם, אומרת הגמרא. לעולם תהיה שמאל דוחה, אבל ימין מיד אחרי זה מה? מקרבת. ולא כמוהם, כמו מי? רבי יהושע בן פרחיה ואלישע הנביא. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. נחזור עוד פעם למסכת אבות, ותקשיבו מה אומרת הגמרא, סליחה, מה אומרת מסכת אבות, תקשיבו. יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב, וקנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לכף. תגיד לו לי, מה קורה פה? איך הוא לא דן אותו לכף זכות? וזה אותו אחד. רבי יהושע בן פרחיה פה, וזה אותו אחד. איך הוא לא דן אותו לכף זכות? דרך אגב, רבי יהושע בן פרחיה הלך לאותו תלמיד, ואמר לו, חזור בך, תחזור, תחזור, תחזור בך,
אל תחזיר, תחזור. ואלישע הנביא הלך לגחזי ואמר לו, תחזור בך. שניהם אומרת הגמרא, אמרו אותו דבר. שניהם אמרו אותו דבר, אומרת הגמרא. כך מקובלני ממך, שכל מי שחטא והחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אתם יודעים, אני שנה וקצת הסתובבתי עם הסוגיה הזאת. איך רבי יהושע בן פרחיה לא דן את התלמיד שלו לכף זכות? איך אלישע הנביא גדול הדור לא דן את התלמיד שלו לכף זכות? אתם יודעים איך? אומר רבנו יונה, זה אחד מרבותינו הראשונים. הוא אומר, מי שאינו מחזיק במחלוקת על המתייצבים בדרך לא טובה, יש אנשים שמתייצבים בדרך לא טובה, אומר רבנו יונה, צריך לעשות עליהם מחלוקת. איך יכול להיות? הולכים בדרך לא טובה ומושכי אבון. יש אנשים, אומר רבנו יונה, שהם מחטיאי הרבים, ויש מי שבידו לחלוק עליהם, שיחלוק עליהם. למה? הם מושכי אבון. הם נותנים לאנשים לעשות חטאים. וגחזי, איזה חטא הוא עשה? אומרת הגמרא, זה לא בגלל החטא הזה. אומר, הנה יעקב, הוא היה עושה שני דברים נוראים. היה מעמיד פסל של זהב באוויר, וכולם היו משתחווים אליו. והיו אנשים שהיו באים לשיעור של אלישע הנביא, והוא היה אומר להם, אין מקום, הכל פה מלא. הכל, הכל, הכל מלא פה. הכל מלא פה. מה הוא היה? מחטיא רבים. ואיזה אבון יותר חמור, אומרת התורה? מי שמחטיא את הרבים, או מי שהעמיד פסל של זהב? וגם מחטיא את הרבים. וחילב, הוא גם מחטיא את הרבים. בשניהם הוא מחטיא את הרבים. זה פסל של זהב, וזה רק נותן אנשים אחרים להיכנס לשיעור תורה. אומרת התורה, זה שהוא לא נתן להיכנס לשיעור תורה, זה יותר גרוע משעמיד פסל זהב. כי פסל זהב זה לרשעים. אבל פה גם אנשים צדיקים הוא הכתיב, ולא נתן להם לשמוע את הרב, את הרב, את הרב שלו שהוא מדבר דברי תורה. מחטיא הרבים. ומי שמחטיא את הרבים, לא דנים אותו לקו זכות. אם יש מישהו בכנסת, ראש עיר, ראש של קרוב, שרוצה לסגור דלתות המקווה של אנשים, אם יש מישהו שרוצה לעשות רע לעם ישראל, בזה שהוא גוזר גזרות רעות נגד התורה, בזה שהוא שם שלטים ברחובות, לא למדינת הלכה, והוא גוזר דברים נגד הקדוש ברוך הוא, אומרת התורה, לא דנים אותו לכף זכות. אבי אבות הכף זכות של עם ישראל זה משה רבנו. ופעם אחת הוא אומר בתורה את המילה רשעים. על מי זה היה? על דותן ואבירם. שהוא בא אליהם לעשות שלום. אמר להם, די למחלוקת. די, קיבלנו מכות ביחד במצרים, מספיק, חלס. אמרו לו, לא, אנחנו עם קורח. עד הסוף. ישר הסתובב משה רבנו לעם ישראל ואמר להם, סורו נא מעולי הרשעים האלה. פן תיסו בכל חטאותם. מי שעושה מחלוקת, אומר רבי נחמן, מי שעושה מחלוקת, מי שעושה ריב, מי שהוא בא למחלוקת, לא דנים אותו לקו זכות. לא דנים אותו לקו זכות. מישהו מחטיא את הרבים, רוצה לעשות דברים נגד העם הזה. אומר רבנו הקדוש, לא דנים אותו לקו זכות. אומרת המשנה בסנהדרין, שלושה מלכים, ארבעה אדיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. תראו מה התורה כותבת. שלושה מלכים, מי אלה? ירובעם בן נבט, אחאב ומנשה. על מנשה יש מחלוקת במשנה. למה אין להם חלק לעולם הבא? בגלל שהם עבדו עבודה זרה? טוב, אז בגלל זה אין לו חלק לעולם הבא? לא רק בגלל זה. בגלל שהוא חטא והחטיא אנשים בעבודה זרה. הקדוש ברוך הוא אמר, אין לו חלק לעולם הבא. ורק על מנשה כן, למה? כי הוא עשה תשובה. כי הוא התחרט על המעשים שלו. וכותב הרמב״ם, תקשיבו, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, מי הם? נחרטים ועובדים ונידונים על גודל רשעתם וחטאתם לעולם ולעולמי עולמים, המינים, האפיקורסים, הכופרים בתורה, הכופרים בתחיית המתים, הכופרים בביאת הגואל והמשומדים, ומחטיאי הרבים.
הקדוש ברוך הוא גזר שהוא לא דן אותם לקו זכות. אתה יכול עכשיו להגיד באיזה שיעור או בקבוצה של חברים, לא, קו זכות על פלוני, קו זכות. מה קו זכות? הוא גורם לאנשים ללכת נגד השם. הוא גורם לחצי מדינה לעשות דברים איומים נגד הקדוש ברוך הוא. איך אתה דן אותו לקו זכות? איך אתה דן אותו לקו זכות? ותקשיבו, מה רבנו הקדוש כותב, רבי נחמן מברסלב, תקשיבו מה אומר. בליקוטי מוהר"ן בחלק א' רש פי ב', התורה המפורסמת של רבי נחמן זה רש פי ב', שמה? שצריכים לדון לקו זכות אפילו רשע גמור, ולחפש את הטוב אצלו ושיש בו, כי אי אפשר שלא יהיה בר ישראל איזה טוב כלשהו. כי רשעים שבך מלאי מצוות כמה? כרימון. אפילו בן אדם הכי רשע בעולם, יש לו מצוות כמו רימון. עכשיו תקשיבו, עם כל זאת, אומר רבי נחמן בספר אחר שלו, בספר עמידות, אין מלדים זכות על, על המסית, כי אם אחד הוא מסית ומדיח נגד הקדוש ברוך הוא, הוא מדבר כל דבר אסור כביכול על הקדוש ברוך הוא ועל הקדוש לעם ישראל, הוא בכלל מורידים ולא מעלים אותו. זאת אומרת, זה מורידים אותו לבור ולא מעלים אותו. ואין לו שום תקווה כלל, ועליו נתכבן רבנו זל. מי שלמד זכות על הרשע, הוא גם נקרא רשע. יש לרבנו ספר, ספר עמידות. חלק ההרחקה מרשעים, הוא כותב שכל מי שלמד זכות על רשע, הוא בעצמו רשע. איך זה יכול להיות? בתורה אחרת אתה כותב שצריך בכל אחד בישראל ללמד עליו כף זכות. אומר, תקשיבו, אומר המוארוש, תקשיבו, המוארוש אומר, רבי אליעזר שיק, תקשיבו מה הוא אומר, ללמד זכות על הרשעים זה סובב על כל אדם שמתגבר על יצרו. ברש פי ב' הוא אומר, למי התכוון רבי נחמן שצריך לדון את כל האדם לכף זכות? למי הוא התכוון? למי שאומר לך, הרבנו, אני שבוי של המתקות בים, ביום שבת. אני קבור בתאווה הזאת. למי שהוא שבוי של התאוות. אדם שסגר את המקווה ולא נתן לנשות ישראל לטבול, אין לך מסית ומדיח אותה גדול מזה, רוצה לעשות על זה חוק בכנסת. לסגור את המקוואות. אפשר לדון אותו לקו זכות? אפשר לדון אותו לקו זכות. אתם יודעים איך? בואו תקשיבו. אומר הספר במרגנית התווה, צריך ללמד על כל בר ישראל קו זכות. על כל בר ישראל צריך ללמד קו זכות. מתי? בינך לבין קרונך. שאתה יושב בתיקון חצות על הרצפה ובוכה, אבא, תמחה להוא, למחתי הרבים הזה, לזה ש, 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 שמרקיד במעורב, לזה שהולך עם דגל של האלה והאלה. תמחה לו, אבא. הם הילדים שלך, הם הבנים שלך. ככה כותב ספר חובות הלבבות. מתי מלמדים קו זכות? מתי שאתה יושב עם עצמך בהתבודדות עם השם, אבא, תמחה להם, הם הבנים שלך. וככה משה רבנו היה עושה. שהוא היה דורש לעם ישראל בספר דברים, טילי טילים של, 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 של מוסר, של תוכחה. הוא היה מוכיח אותם. אבל שהוא היה עולה לקדוש ברוך הוא, מה הוא היה אומר לו? למה ראות על העם הזה? חטא, מה זה חטא גדולה? שמה? בינך לבין השם, תגיד, תשפוט, תדון את כל האדם לכף זכות. אבל שאתה ליד אנשים, שאתה בשיעור, אתה יכול להגיד על פלוני שהוא צדיק? איזה צדיק הוא? איזה צדיק הוא רוצה? הוא שלא תמדת הלכה. לא הרב, זה מישהו אמר לי יום אחד באיזה שיעור, תהיה רבי יצחק מברדיצ'וב. רבי יצחק מברדיצ'וב זה אחד מיוצא, זה תורה אחת של החסידות עם רבי נחמן. מישהו מחתיא רבים, אסור לדון אותו בפרסיה לכף זכות. אבל שאתה עם הקדוש ברוך הוא לבד, תפקה עליו. תפקה כמו שמשה רבנו עשה. וזה אומר את המשנה, והווה דן את כל האדם לכף זכות. בוודאי, בוודאי, בוודאי שרבי יהושע בן פרח ידן את התלמיד שלו לקו זכות. בוודאי. אין על זה ספק בכלל, אין שאלה. אבל מתי הוא דן אותו לקו זכות? שהוא היה לבד. בהתבודדות. שאתה ביער, תפקה על התלמידים שלך. אבל שהוא אסף עדיך ליד התלמידים, איך תדון אותו לקו זכות? אי אפשר. אם הקדוש ברוך הוא אמר שאין לו חלק עולם הבא, מה? נכון, צריך להוקיע את המעשים שלו. אז איזה מישהו יום אחד אמר לי, מה רבנו, זה לשון הרע, אתה מדבר פה לשון הרע לאנשים, זה אסור, מה זה, איך אתה עושה את זה? בוא, תקשיבו.
כותב רבנו יונה בספר שערי תשובה, ואם חוטא איש אשר איננו ירא מלפני האלוקים, כמו הפורק מעליו עול מחוץ שמיים, ואינו נזהר מעבירה אחת, מותר להחלימו ולספר בגנותו. כך אמרו רבותינו, ולא תונו איש את עמיתו. ואשר לא שט ליבו אל דבר השם, מותר להחלימו במעללה ולהודיע תועבותיו ולשפוך בוז עליו. בן אדם שמחטיא את הרבים? היה לי כמה כאלה בשיעור, לא פעם ולא פעמיים. בשיעור דיברתי מה שהתורה אומרת. בחוץ חיבקתי אותם. נשקתי אותם. נתתי להם כבוד כמו לכל אדם. כמו לכל בן אדם נתתי להם כבוד. אבל בשיעור צריך להגיד את מה שהתורה אומרת. איך תרחיק אותם מהמעשה? איך הוא יפסיק להכין אנשים נבלות וטרפות? איך? אם תגיד לו שהוא צדיק. שהכל טוב איתו. איך תעשה? איך? אי אפשר. והבא דן את כל אדם לכף זכות. מתי? שאתה בינך לבין הקדוש ברוך הוא. אבא אלה עם הדגלים ברחובות. הבת שלי שאלה אותי, אבא, מה זה הדגלים האלה? אמרתי לה, זה החופש הגדול הגיע, אז אומרים לה, זה הדגלים של החופש הגדול. זה מצחיק, אה? זה מצחיק. זה עצוב, זה ה... זה המצב, מה נגיד לה? מה נגיד לה? וכותב החפץ חיים בלכות לשון הרע כלל חטא על החיי. תקשיבו טוב. בלכות לשון הרע הוא כותב את זה חפץ חיים, שמותר להגיד על בן אדם שמחטיא את הרבים. לא, אסור לעשות כמעשיו. אסור. הייתה איזה מישהו השבוע, הוא שלח לי פוסט, מה זה מרגש? אהבתי את זה ממש. איזה מישהי עלתה לאוטובוס, פה דווקא, באזור הקריות. מישהי חרדית, והיא ניגשה לנהג ואמרה לו, סליחה, הנהג, איפה זה קריית ביאליק? אמר לה, הנהג הסתכל עליו, אמר לה, תדעת מי זה ביאליק בכלל, שאת שואלת אותי איפה זה קריית ביאליק? מתי אנחנו צריכים להגיע? אמר, תגיד לי, למה אתה מדבר אליי ככה? אתה יודע שאני עשיתי צבא, אני הייתי קצינה בצבא? אתה יודע את זה? ואני יודעת בדיוק מי זה רבי נחמן דיאלי. אני יודע בדיוק מי זה, אל תדאג, אני יודעת בדיוק מי זה. למה לקטלג? למה? למה לעשות פילוג בעם? דעו לכם, מי שמקשיב לתשקורת הזאת, לתקשורת הזאת, הוא עובר בשלוש לבי, הוא עובר בשלוש עבירות של יארג ובל יעבור. לשון הרע, שפיכות דמים, גילוי עריות, הכל הוא עובר. עבודה זרה, הכל יש שם. זה מה שהם רוצים לעשות פילוג. לא ניתן להם. לא ניתן להם. אספר לכם איזה משהו אישי על עצמי. זה היה בשיעור שהוא לא מצולם. ובאמת, באמת, שממש לא נפגעתי. ישבו איזה שתי אנשים עם אחד בשיעור שלי. ודיברתי על חיילי צהל וזה. אמר לי, פתאום איזה אחד, ככה, הוא קפץ. אמר לי, תגיד לי, איך אתה מדבר על חיילי צהל בכלל? אתה עשית צבא? אמרתי לו, אתה עשית צבא? הוא אומר לי, בטח, 3 שנים. והחבר שלו על ידו אומר, אני הייתי 3 שנים במגלן. נראה כמו אחד שהיה 3 שנים מנעולן, לא במגלן. באמת, ככה היה. אמרתי לו, כמה זה ביחד? אומר לי, מה ביחד? 3 ועוד 3, כמה זה? אומר לי, 6. אמרתי, לא, אתם כמעט חצי מהפזם שלי בצבא. אומר לי, מה? אמרתי לו, הייתי 11 שנה בצהל. 11 שנה שירתי את המדינה, בכבוד, בגאווה. מה אתה חושב, שאם בן אדם הוא חרדי, אז הוא לא עושה צבא? מה אתה חושב, אם אתה רואה איזה מישהו עם כובע, עם זקן או עם כיפה? הייתה לנו יחידה שלמה, זה נקרא היה פלגת הנגב. יחידה שלמה הייתה לנו, של רק חרדים. מה אתה חושב, שמה אתה מתייפייף לי? אחרי זה כמובן, הוא התנצל, התחבקנו לסוף השיעור, אבל די לפילוג. די לקטלג אנשים. נפסיק כבר לעשות את זה. נשפוט כל אדם לכף זכות באמת. עכשיו האינסטלטור איחר לך לבית. תאמין לי, הוא לא איחר, הוא רוצה את העבודה. תאמין לי שהוא לא איחר לך סתם לבית, הוא רוצה את העבודה. לך תדע מה היה לו בדרך. לפעמים הרב הוא מאחר, לפעמים הרב לא עונה לך. תדון אותו לכף זכות. מה, הרב לא רוצה לענות? הרב לא רוצה להגיע לשיעור הזמן? מה זה בכוונה? איפה הכף זכות שלנו נעלמה? לאנשים הכי קרובים לנו לפעמים אין לנו כף זכות. בבקשה ממכם, ממה שלמדנו היום, מהשיעור הזה, מהשיעור שאני אומר לכם, היה חשוב בשבילי ממש,
באופן אישי. לא לקטלג אנשים, לא לשפוט, לא לדון, לא לחתוך עם הסכין. אהבו מתונים בדין. תהיו מתונים, מתונים ממה שלמדנו פה היום. תהיו מתונים בדין. אל תחתכו ישר. בא לכם איזה משהו, איזה שאלה, איזה... אל תחתכו ישר. תחשבו, תהיו מיושבים בדעתכם ואז תענו. אתם לא יכולים לענות. יהיה לכם איזה שאלה קשה. אפטר מישהו בעבודה. זה דברים שהם ברומו של עולם. אתה הולך עכשיו לאבד את הפרנסה של מישהו. תחשוב על זה כמה פעמים. לפעמים בן אדם, הוא מזכיר דירה למישהו. הוא מזכיר דירה. והוא התלונן, הסוחר, שאין לו מזגן בבית. שים לו מזגן. אתה יודע, יגיע היום, גם הבן שלך יזכיר דירה. חכה, גם הבן שלך יגיע לזה. אתה רוצה שגם לא יהיה חם? תדון כל אדם לכף זכות. כף זכות שלמדנו היום. כל אדם דנים אותו לכף זכות. ואם הוא בעל המחלוקת, כמו שלמדנו עם משה רבנו, שאומר המדרש שמשה רבנו ישב והתפלל על קורח כל הלילה, שיחזור בתשובה. אבל אל מי הוא התפלל? בינו לבין קונו. שהיה צריך להגיד, הוא אמר עליהם, רשעים, הם רוצים, מחזיקים במחלוקת. הם לא רוצים למחול. הם רשעים. אבל בינך לבין השם, משה רבנו הבוכה על עם ישראל. אומר הבן איש חי, אתה יודע למה משה רבנו זכה למה שהוא זכה? למה הוא נהיה כזה גדול? לא בגלל שהוא התלמיד חוכם. בגלל שהיה לו אהבת ישראל גדולה. שהיה לו אהבת ישראל ענקית, הוא אהב כל אחד מישראל באמת. אפילו את הרחוקים ביותר, אפילו את הרשעים ביותר. הוא אהב אותם. תראו לכם, היום אנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים. הכל זה בידינו, בידיים שלנו. אנחנו לא יודעים, עוד שנייה מלחמה בסוריה, עוד שנייה מלחמה ברוסיה, הכל בהפצצות. מלחמת של, תראו בנביא זכריה, מלחמה של 20 שניות. בום בום, ארבע טילים, נגמר. לפחות בארבע אמות שלכם בבית, תעשו שלום, תדונו אנשים לכף זכות. תשפטו בצדק את העמיתים שלך, את האנשים הקרובים אליך, את החברים שלך. אם אתה מורה את התלמידים שלך, אתה לא יודע מה, כל אחד יש, יש בתוכו סיפור שלם. אתה לא יודע, כל יהודי זה עולם ומלואו. תחבקו, תאהבו. וככה באמת, בעזרת השם, יגיע המשיח. בכל יום שיבוא צריך להתפלל. אנחנו מצפים כל יום לישוע, מתפעלים בבית נסת הזה, מצמיח קרן ישוע. כל אחד צריך להתפלל כל יום על המשיח. תאמינו לי רבותיי, אני אוהב את כולם, לפני השיעור ואחרי השיעור אפילו עוד יותר. אבל באמצע השיעור צריך להגיד את מה שכתוב. תגיד את מה שהתורה אומרת. צריך ללמוד מהתורה הזאת איך להתנהג ואיך לא להתנהג. הכי חשוב, ההלכה הראשונה שהם למדים אותנו במסכת אבות. אהבו מתונים בדין, לפני הכל. בסדר כה הקדוש? אני רואה אנשים שהם חייכים, זה כבר טוב. השתבח שמולן. רגע, שנייה, חכה, מר רבי מחניה, תרת, יש פה דפדפת, ברוך השם, אנשים צריך להכין, חכה רגע, אנשים פה הכינו שיעור, אנשים פה באו, התכנסו, השתבח שמולן, זה בסדר, אדוני, אני לא נעלב, הכל בסדר, תודה רבה, השם ישמור אתכם. תודה רבה לכם, קודם כל, שהקשבתם לי. תודה רבה לכם שבאתם ושמעתם את השיעור תורה. תודה רבה לכם. שהשיעור תורה הזה יהיה לעילוי נשמת הנריית בת פורטונה, אליהו בן הנריית ורחל בת רבקה, ולעילוי נשמת צברי בן סלימה, מבורך בן גיטה, ולרפואה שלמה של בני בן רבקה, ג'וליה בת רבקה, ויקטור בן רבקה, ארי אליהו בן רבקה, ולרפואת תרז בת אסתר, מירי תודעה בת אסתר, וליאור בת אסתר, וברכה לפריון, יוסף בן יוסף אדלה לבריאות, יוסף בן יוסף בן אצלה, רפואה והצלחה להילה בדינה, ליעד בן הילה, אילי בן הילה, חגית בת בדינה וילדותיה, דינה בת מרגלית, דוד בן מרים, מעיין בת שרית, פרנסה טובה, ערן בן שרית לבריאות, ורפואה שלמה לאברהם בן חלל, למאיר בן שרה,
ומזל טוב בת אליזה, ללידה קלה לשרון, בת מיכאל, ברוך השם, השתבח שמו לעד, תודה רבה לשרון בת מיכל. אני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה לרועי הצדיק שהזמין אותנו, מגיע לו הרבה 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 מחיאות כפיים. הגענו מהמרכז הרחוק עד לפה, זה השתבח שמו לעד, ואני רוצה קודם כל להודות למי שבא ותרם את השיעור תורה הזה, את מי שתרם את הצילום והעריכה שיש לנו פה היום, והוא אמר שבעזרת השם זה יהיה להצלחה של כוכב הבת מזל טוב דנון להצלחה, ונוראי בן אברהם להצלחה, ולהבדיל אלף הבדלות לעילוי נשמת שרה שמעון, ולעילוי נשמת מזל טוב דנון. קהל הקדוש, תודה רבה לכם, אני נהניתי מאוד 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 מהשיעור הזה, התחזקתי מאוד בעצמי. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד אחרון, באמת, איפה שאתם נמצאים, בעבודה, בבית, במיוחד בבית, תרבו שלום. תרבו שלום. רבי יוסי בן חלפתא אומר במשנה, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק לישראל לברכה, אלא השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו, בשלום. למה את בוכה? מה קרה? הכל בסדר? תביאו לה מים, תביאו לה מים. תביאו לה מים, תביאו לה. תביאו לה, אני רואה שהיא... התרגשה קצת מהשיעור, תביאו לה מים. הכל בסדר, באמת? היא איבדה את אח שלה ולאחר חודש את אמא שלה. שם ירחם. והם הילדים שלו, חלקם. שלושה. שם ירחם. מצטער מאוד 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 לשמוע, ממש. שיהיה השיעור הזה גם לעילוי נשמתם. אמרנו את השמות שלהם? אמרנו את השמות שלהם הראשונים. קהל הקדוש, השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה כמו שהזמינו פה, יכול לעשות את זה בטלפון 052-977-1033, להזמנה של שיעורים, לשמחות טובות, וגם למי שירצה אזכרות, וכולי, וכל דבר, בכל הארץ יש את הברכות שמונות שאנחנו מגיעים. קהל הקדוש, תודה רבה לכם, השם ישמח אתכם, תודה רבה שבאתם. ושנזכה לביאת הגואל במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, להפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.